כל בן אנוש צריך לקום על הבוקר עם איזשהו פוקוס, איזושהי התכווננות מסוימת, כדי להבין מה הוא רוצה להזזל מהחיים האלה, מה אני רוצה. וגם אם הוא עושה משהו כרגע שהוא לא רוצה, הוא רוצה לעשות שינוי, אז כל שינוי מתחיל ממחשבה, כן? ואיזושהי פעולה שנובעת מהמחשבה הזאת לשינוי. לכולנו יש את הרגע הזה שאנחנו חווים את המשבר הזה, חווים את הכאב הזה שיש לנו בחיי היום-יום, שאנחנו לא מצליחים להרים את עצמנו עם מוטיבציה, שאנחנו לא מצליחים לפרוץ קדימה. אנחנו שואלים את עצמנו, מה לזה אנחנו עושים פה בכלל? באיזשהו שלב אתה אומר לעצמך, מגיע לי יותר. מגיע לי לחיות בצורה יותר טובה. מגיע לי מהיקום הזה את מה שאני רוצה. לא את מה שהחברה מכתיבה לי, לא את מה שאמרו לי כל החיים, לא את מה שהכתיבו לי. אנחנו לכודים לא בגלל שמישהו מחזיק אותנו כאן בשבי, אנחנו לוכדים את עצמנו. התפיסה שלנו מאוד מצומצמת, והצמצום שלנו מגיע על ידי הפחד. ההחלטה להתמיד במשהו עם משמעת עצמית גבוהה חייבת לבוא עם אמפליטודה כזו של אנרגיה, שבו אתם מחליטים ממש שזהו זה. ונגמר הסיפור, ברגע הזה אני פותח בדיאטה, אני מפסיק לעשן, אני מתחיל לעשות מדיטציה, אני מחליט שאני מחליף עבודה, אני שובר את הזוגיות הזו, אני פורם קשרים חברתיים, אני מחליט לעשות משהו, משהו אחד, אחד, שאיתו אני דבק לכל אורך הדרך. אין כאן שום אמת לקיום מוחלט מראש. הכל הוא רק רעיון של עצמכם לגבי עצמכם. וכדי להיות גדולים יותר מהרעיון הזה, אנחנו חייבים להחליט להיות גדולים יותר מהסביבה שלנו. סוף הזמן נגמר. אנחנו נגיע לגיל 50, נגיע לגיל 60, 70. אנחנו נגיד איפה היינו עד היום. למה לא הוצאתי את מה שיש בי? אני כל כך טוב בזה. איפה הייתי כל השנים? זה נקודת משבר מאוד מאוד קשה, והרבה הרבה חווים אותה. אנחנו כל כך מפחדים מעצמנו, מהחששות שלנו. פשוט להתחיל, קצת להפעיל את המעגלים בראש. קצת לחשוב מה אני כן יכול לעשות. קצת לשאול. מיד הכל מתחיל משאלה. אני הרי חושב, ואז אני אומר, מי אני? מה אני יכול לעשות? כל המשמעות היא בעצם להתעלות מעל הרגשות הנמוכים ולהגיע לחוויית רגש מאוד מאוד גבוהה. וכשאנחנו מגיעים לחוויית רגש גבוהה, אנחנו פתוחים, אנחנו יכולים ליצור מהמקום הזה. כל עוד אנחנו במקום מצומצם של רגשות נמוכים, אנחנו שמים סוג של אזיקים על המיינד שלנו. הדבר שצריך להניע אותנו הוא אמונה בעצמנו, הוא אמונה. אנחנו חייבים להאמין שיש בתוכנו משהו שמניע אותנו קדימה. בלי אמונה אנחנו לא שווים כלום. אחד לא מכיר מה אתם באמת, מי אתם באמת. רק אתם יודעים בפנים, עמוק בפנים, מה אתם שווים, מה אתם רוצים לעשות. אתם לא מדברים על זה, אתם לא מספרים על זה, אתם שומרים את זה לעצמכם. אז למה באתם מהיקום הזה? רק מי שלוקח צ'אנס, שמעיז, שמנסה, למרות שהוא יודע שהוא יכול לטעות בחיים, שהוא יכול לבחור בדרך הלא נכונה. רק אלה שמעיזים הם אלה שמנצחים. הרעיון הוא להביא את הרעיון האישי שלך, האותנטי שלך, לעולם הזה בצורה כזאת שזה יהיה הכי אותנטי והכי אמיתי והכי שלכם והכי מהפכני והכי משוגע והכי מטורף והכי מטורלל והכי דמיוני, כדי שתהפכו להיות הדבר הגדול הזה. גם אם אתם על הקרשים, גם אם אתם במצב רוח לא טוב, גם אם זה היום הכי מחורבן שלכם, אתם צריכים לקום בבוקר ולטרוף את היום הזה כאילו אין מחר. אנחנו תמיד צריכים לזכור ללכת אחרי הלב שלנו, ללכת אחרי מה שהלב שלנו אומר לנו. לא משנה מה קורה, הלב שלנו יודע הכי טוב. ללכת אחרי התשוקה שלנו, אחרי מה שבוער בתוכנו. כדי לעשות החלום הזה, אנחנו צריכים לשחרר את עצמנו מהאני המשועבד שפיתחנו לעצמנו. וכדי להיות גדולים יותר מהרעיון הזה, אנחנו חייבים להחליט להיות גדולים יותר מהסביבה שלנו. תשאלו את עצמכם, למה אנחנו עדיין שרועים בהרס עצמי? מספיק אדם אחד שאוהב אתכם בעולם, שהעניק לכם אהבה, אדם אחד שרואה בכם את הרגש הזה. ואם אין אחד כזה, תמצאו אותו. רק ככה תוכלו למצוא את הרגש הזה בפנים. מספיק רגש קטן של אהבה כדי למלא אחר פוטנציאל אחד גדול.